שמה? כצנלסון 8ב, שמה גר סבא יוסף, שיודע הכל, ועונה על כל שאלה. כמעט. סבא יוסף, תגיד, ג'ירפה זה כשר? סבא יוסף, מי מנצח? 1,000 הקרבים או דוב? סבא יוסף, תגיד, זה נכון שבטרבלינקה אנשים אכלו קרשים מרוב רב? על זה הוא לא יענה, אסור. לא הגעתי להגיד. מול סבא יוסף, כצנלסון 7ג', שם גר לברטוב, אז כן, הוא לא בבית עכשיו, בתור לקופת חולים, מנסה לגנוב לו עוד כדורי פורמציל שנגמרו לו. לברטוב לפעמים מדבר, מספר, בטעות. סיפר לי לפני שבוע על בובה, פרנסלוב בובה. שמה, מתחת לעץ השסק, כצנלסון 1, שמה יושב דוד אמטק. כל היום דוד אמטק נהנח, כל הזמן נהנח. אוי, הגב, הבטן, והלב, איש הפלדה לא נהנח אפילו פעם אחת. גם שדוד המזיע זרק אותי לשיחים עם הקוצים, שום מילה. שמה, בקצנלסון 18 בחלון עומדת אדלה גרונר. אומרים שפעם היא עשתה את זה עם גרמנים. פעם כולנו ראינו דרך התריסים איך אח שלה, של אדלה גרונר, אח שלה מאמריקה, הגיע לכאן לשכונה בטקסי. נעמד מולה בחדר המדרגות, פואח, נתן לה סתירה, והלך. כל הדרך מאמריקה בשביל סתירה. החדות הקטנה שמה זאת המספרה של יהושע, שמשה דיין הרג את הבן שלו ביום כיפור. הרג ביום כיפור, לא נחשב אצלנו בכלל. והבית לידו, כצנלסון 19, שם גר עורך דין פרל, שכל הבית שלו מלא בניירות עם שמות של גרמנים שעוד לא מתו. יש שם גם תמונה של אישה חליפה כזאת, בשחור לבן. ומלא ניירות עם שמות של גרמנים שהרגו ועדיין עכשיו הם בחיים. בארון של הבגדים, במגירה של הסכו"ם, במקרר, בכל מקום. שם על המדרכה יש שוכבת ברנדי, הכלבה של השכונה. אחת הכלבות הכי שמנות בעולם כולו, כי כולם בשכונה נותנים לה אוכל שמתקלקל, כי אצלנו אוכל לא זורקים. הכל היא גולת ברנדי. חלות של שבת יבשות, נקניקים, חמוצים כאלה, ירקות רקובים, עצמות יבשות, נעל הבית של ליטמן. הכל היא גולת ברנדי. ושמה, בתוך מכסה הביוב, שם גר גרשון קלימה, האח של עצמו. הוא אינסטלטור מומחה, גרשון קלימה. והבטיח שפעם, שהוא יקבל אישורים מהעירייה, הוא ייקח אותי לטיול בתעלות של הביוב, עד טבריה, או קיסריה. בטח טבריה. גרשון קלימה, האח של עצמו, הוא גם יודע מתי להשתגע. פעם בחודש נחכה מזוודה בחוץ לאמבולנס, שיקח אותו לבית משוגעים. הוא גם היחיד בשכונה שמדבר, מספר חופשי, הכל הוא מספר. גרשון קלימה. ושמה, רחוב בחורשה, שם מסתובב לו הירש, המשוגע. פעם הוא היה מורה גדול להיסטוריה, היום הוא סתם משוגע כזה, מסריח, מסתובב בשכונה, צועק לשכנים, או סתם לאוויר. רק קדושים הלכו בגזים! ככה הוא צועק לו כל היום. רק קדושים הלכו בגזים! רק קדושים הלכו בגזים! אפילו איש הפלדה פוחד ממנו קצת. ושמה, בקצנלסון 14, שמה גרה אפי, שאני אוהב להסתכל עליה בעיניים. היא גדולה ממני בשנה. ופעם היינו משחקים ביחד בלוחמים, בנסיכות, בפרטיזנים, והיום היא רוצה לעשות עגילים באוזניים. אני אוהב להסתכל עליה עמוק בעיניים. ממולה בדירה בה אני גר. ואמא שלי בבוקר אוהבת לחבק אותי ולנשק אותי, ולבית ספר היא מלבישה אותי בגופייה קצרה, בגופייה ארוכה, וחולצה, ואפודה, וסוודר, ומעיל, ותחתונים, וגטקס, ומכנסי קורדורוי, 2 זוגות גרביים, נעליים עם פרווה סינתטית, ולבית ספר היא עושה לי 3 סנדוויצ'ים עם מרגרינה, ואני שונא מרגרינה. ובבית ספר כולם קוראים לי אמיר 1000 שכבות. הנה אמיר 1000 שכבות! ואני שונא מרגרינה. שונא מרגרינה, אמא! לפני שבוע, אפי, פתאום קוראת לי. אמיר, בוא. מה קרה? תסתכל לי, אומרת לי. תסתכל על עץ השסק של דוד אמטק. תראה איזה שסק, כתום, רך, גדול. מה אפי? לאן את הולכת? לאן?
צ'סק, בוא, אפי, לא כדאי לך, את מכירה את דוד אנטק, הוא משוגע, את זוכרת מה עושה למנחם? עם הרגליים הברודות מקצרנסון 22? תפס את הקרש של הכביסה, ופוח, הכניס לו בראש, אפי, לא כדאי לך, אפי! והיא כבר למעלה אפי, על העץ גבוה, חוטפת שסק, זוללת, העמית של השסק ככה נוזל לה בסנטר, בצבא, בתוך החולצה. אפי, אני חושב שאני שומע את דוד אנטק בא. אני שומע אותו נערך מהקופת חולים, אפי! אפי? נעלמה? אפי, איפה את? אפי? אחרי איזה שעה, פתאום רואה אותה. מאחורי הבית של דוד אנטק. יושבת על העלים היבשים. יש לה מין מבט מוזר כזה. חיוך שאף פעם לא ראיתי. אפי, מה, קרה לך משהו? מה, את לא מרגישה טוב? יש לך חום? פתאום היא לוקחת את היד שלי ושמה אותה מתחת לחולצה שלה, על הבטן. פתאום היא מעלה לי את היד למעלה, לשם, ואני מרגיש אותה. זה רך ונעים וחם. פתאום אפי נראיתי קצת משועממת. אני לא כל כך לא יודע מה לעשות, וגם כואבת לי קצת היד. אני ממש לא יודע מה לעשות. אבל אז נזכרתי במה שסיפר לי דוד משה, דוד שלי מנהריה, שפעם הוא לקח אותי לצד ואמר לי, מיר, עכשיו שאתה גבר, עכשיו שאתה גדול, אני אגלה לך סוד. ככה הוא אמר לי. אני אגלה לך מה שבנות הכי אוהבות בעולם. אני אספר לך מה שבנות הכי רוצות בעולם. וזה השטרונגול. קרבתי לאפי ככה כמו גבר אמיתי. הסתכלתי עליה בעיניים, אמרתי לה, אפי, רוצה לקבל ממני את השטרונגול? ופח! פתאום היא הכניסה לי סתירה ענקית, מצלצלת, רבת. סתירה יותר חזקה שהדרך גרונר קיבלה מאח שלה, מאמריקה. מאז כבר שבוע אנחנו לא מדברים.